חסידים ואנשי מעשה נוהגים להתענות בערב ראש חודש, ואם חל ראש חודש ביום שישי או ביום שבת או ראשון, מקדימים להתענות ביום חמישי, ותלמידי חכמים שהתענית עלולה לגרום למיעוט בלימודם, אין להם להתענות בערב ראש חודש, שאין לך דבר גדול יותר מלימוד התורה. יש נוהגים להתפלל במנחה של ערב ראש חודש תפילת יום כיפור קטן, לפי שבו מתכפרים עוונות כל החודש, וזה דומה לסעיר של ראש חודש, וכמו שאמרו במוסף, זמן כפרה לכל תולדותם, ואומרים סליחות קודם מנחה, ובמקומות שנוהגים לומר דברי התעוררות ומוסר, נכון שיומרום קודם תפילת מנחה. אם חל ערב ראש חודש בשבת, הנוהגים לעשות יום כיפור קטן מקדימים אותו ליום חמישי, כמו שמקדימים את התענית ליום חמישי, כשחל ראש חודש ביום שישי או שבת או ראשון, אז מקדימים אותו ליום חמישי. בני ישיבה ואברכים אינם צריכים להתבטל מלימודם לצורך תפילות יום כיפור קטן, שבלאו הכי לימוד תורה מחפר עם תשובה. בתענית ערב ראש חודש או בתענית שובבים וכדומה, אפילו אם יש 10 מתענים בבית הכנסת, אין לעשות נשיאות כפיים במנחה. שלא התירו לישא כפיהם במנחה אלא בתעניות ציבור, ומכל מקום אם הכהן עלה לישא כפיו, לא ירד. אפילו מי שדרכו להתענות בכל ערב ראש חודש, נכון לקבל התענית בכל פעם במנחה ביום שקודם ערב ראש חודש, וכל שכן מי שאין דרכו להתענות בכל ערב ראש חודש, שצריך לקבל את התענית מראש. אף מי שאינו מתענה בערב ראש חודש, מכל מקום יראה לערר בתשובה ביום זה, ולתקן את אשר עיוות בכל החודש, מאחר שהוא יום האחרון של החודש, כמו ערב ראש השנה שהוא יום האחרון של השנה, ואז בוודאי יהיה לו יום ראש חודש זמן כפרה לכל תולדותיו. יש נוהגים לעלות לקברי צדיקים בכל ערב ראש חודש, ותלמידי חכמים ובני ישיבות אין להם להרבות בזה ולהיבטל מלימודם כדי להתפלל בקברי צדיקים, שאין לך דבר גדול יותר מלימוד התורה. חסידים ואנשי מעשה נוהגים לעשות התרת נדרים בכל ערב ראש חודש, ומנהג טוב הוא. הנוהג להתענות בכל ערב ראש חודש, ולא אמר בלי נדר קודם שהתחיל במנהגו, אם נאנס בערב ראש חודש אחד, ואינו יכול להתענות, אינו צריך התרה, ורק אם רוצה לבטל מנהגו לגמרי, יעשה התרה על שלא אמר בלי נדר. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.